שאלו אותי חיילים שנמצאים בעזה, ואנשים שלהם נמצאות בבית, או הורים שלהם בבית. אמרו לי, הרב, אנחנו, אין מצב שאנחנו לא מדליקים נרות חנוכה. אין מצב, איך יכול להיות? מה, אנחנו פה נמצא פה בלב התופת הזאת, לא מדליק נרות חנוכה, זה אין דבר יותר מגן ומושיע מאשר הנרות האלה שהם דוחים את כל החושך. אמרתי להם, יש תשובה שלה, בן איש חי, כותב ברב פעלים, תדליקו לפני שהאישה מדליקה, או לפני שההורים מדליקים. תדליקו, זה הזמן הכי טוב. אבל בלבד שיש לכם איזה אוהל, שאתם בפתח האוהל, או שיש מקום שאתם מתפללים בו, זה בגדר בית כנסת. גם אני חושב, אני לא הייתי עומד בניסיון. להיות שם עוד לא להדליק, איך אפשר? זה הפתרון, כותב אותו רב פעלים, תדליק לפני שהיא מדליקה, ואז זה בסדר גמור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.